שלום סבא וסבתא. ליל הסדר מתקרב ואני רוצה לתת לכם כמה עצות איך לעבור אותו הכי טוב שאפשר בתנאים המטורללים האלה. תכינו את המאכלים שאתם הכי אוהבים לאכול. זה ערב חגיגי ואנחנו מתייחסים אליו ככה. תערכו את השולחן כאילו יש אורחים, כי יש, אתם. תגיעו לשולחן לבושים בבגדים חגיגיים. סבא, תוריד את הטישרט ותלבש חולצה מכופתרת. סבתא, תבחרי את אחת השמלות הכי יפות שלך. לפני שאתם יושבים, תוודאו שהטלפון טעון על 100% כדי שתוכלו להעביר את הערב בשיחות עם האנשים שאתם הכי אוהבים. בלילה הזה מכל הלילות יש משיחים בשעת הסעודה. דברו תוך כדי הארוחה, שירו ביחד, תעשו הכל כדי שלא יהיה שקט, אלא שמח ונעים. כשהילדים שלכם מתקשרים, או כשאתם מתקשרים אליהם לומר חג שמח, תחייכו אליהם, שימרו על חיוביות. זה ערב מיוחד, תנציחו אותו, תצלמו. יום אחד כולנו נזכר ונצחק. וכשם שהאגדה נגמרת במשפט, בשנה הבאה בירושלים הבנויה, בואו תסיימו אותה השנה עם המשפט, לשנה הבאה, לאירוע משפחתי ענק.